רגע, עכשיו. אוקיי, שימו לב. זה הולך לצאת. תראו איזה פיתות מתוקות, מתוקות, מתוקות. שמנות קטנות. חכו, זה בסוף ייראה נורמלי, לא לדאוג. אנחנו מכניסים כבר את הנגלה השנייה. עכשיו את כל זה אנחנו צריכים לעשות מהר מהר מהר, בין לבין. וזה נורא נחמד ואני נשרפת פה כל הזמן. אבל בעצם זה פיתות שבאות עם החומוס המטורף שאלה הכינה. עכשיו, בעצם למה אנחנו בכלל עושים את זה? אנחנו עושות את זה לקפה סטודנטים שמתחיל לקרום פה אור וגידים בהמבורג, וזה נורא נורא חשוב וזה ממש בגדר נס, ואנחנו נורא מרוגשות כל פעם מחדש לראות את החבר'ה האלה ולראות שהם באים, ואנחנו מקוות שבאמת גם הפעם הזאת ימשיכו לבוא וליהנות ולעשות הרבה כיף ואווירה ישראלית חמה וכיפית ואוהבת. וזהו, כמו ישראליות אמיתיות, אנחנו ממש מבשלות פה והכנסנו ככה בבצק מלא כוונות, תרצו להיות יהודים, תרצו להמשיך ולבוא אלינו לפה ולהיות חלק מהדבר הזה. וזהו, אנחנו מקוות שיהיה אחלה ונספר לכם בהמשך איך היה. ואל תדאגו, הפיתות מעולות, זה בטוח.